היי, ראיתי שהתעניינתם בקורס תכנון מעגלים שפרסמנו. אז תנו לי לעשות לכם סדר, 60 שניות להסביר לכם למי הקורס מיועד. אם אתם הנדסאים, מהנדסים, או סתם יזמים שרוצים לדעת איך לתכנן משהו ולהביא משהו מהרעיון למשהו שבאמת עובד, הקורס הזה הוא בשבילכם. אם אתם הנדסאים שרוצים לשדרג שכר ומעמד, או סטודנטים להנדסה שחושבים שהתואר תיאורטי מדי, או אפילו יזמים ללא ניסיון שרוצים לפתח מוצר בעצמם ויש להם את האש בעיניים, זה המקום. אנחנו לא נדבר על האיך, אנחנו נדבר על הלמה. בקורס אתם תלמדו לקרוא דפי נתונים כמו מקצוענים, לעשות תכנון אלקטרוני נכון, לבחור רכיבים, בדיקות EMI ו-RFI, לעמוד בתקנים. את הדברים האלה אתם תקבלו בקורס הזה. ב-11 מפגשי אונליין בזום איתי, ובסיור פרונטלי על קו ייצור, אנחנו נוכל לראות איך הקסם הזה באמת קורה. זה הידע שחסר כרגע לרוב המועמדים ברעיונות עבודה. יש לכם עוד שאלות? תרגישו חופשי להשאיר לי כאן הודעה, אני זמין לכם, מחכה לראותכם.